באנו לכאן לביקור בימם כדי להגיד תודה, תודה לגיבורים, תודה לאותם אלה שסימכו את עם ישראל, שהעלימו את הגאווה של כולנו, שהיכו באויב, וביום הזה מתאחדים עם זכרו של ארמון זמור, השם ייקום דמו, ואנחנו ניתן גב ונמשיך לתת גב ללוחמים הללו, לעשות את הפעולות הכל כך חשובות, הם הוכיחו שאפשר להגיע בכל מקום, בכל עת, בכל שעה לחטופים, להחזיר אותם הביתה ולהשאיר את הכבוד למדינת ישראל. אוהבים את הימם.